וואו. אחרי זה אני מעלה את זה ליוטיוב. נכון? וואו, תסתכלו לי יפים. קבלו. אולי תראה להם את הבית שלנו? יאללה, בואו תראו את הבית. כבר אמרתי לך, חברות שלי, סלח את הסרטון אחרי. סרטון של פלפילון. אבל הם לא הבינו שזה סרטון. אני אראה להם מה שלי. תסתכלו. קבלו איזה ייצוג. זה החדר שלי. יש לי מראה. יש לי מיטה גדולה. דקה, מעלה סרטון. ויש לי כזה תאריך. וואו. הרבה יותר יפה מהמיטה שלך. יש לי גם ספרייה ומדפים. וההורים שלי קנו לי ולילי אל תאמרו מילים שלי ולילה. אז הם קנו לי נעליים, מלח. הם קנו אני עושה להם אפס. מה אפס? הם קנו לי נעליים מלח. יאללה, עכשיו נרד לקומה התחתונה. לא ראינו את הטלוויזיה, החדר של ההורים. זה הפתעה. אוקיי. וואו, תגידו בתגובות למי שיש סטנדרט. תדליק לי את הערבים. קבלו. כן. אבל צריך אותו עם אור. תיכנס לחדרים. אני יודע. חדר האורחים שלנו. קבלו את החצר. היא בינתיים לא משהו. יש לנו כל מיני מהלכים. כאילו חצר. אחרי זה נגע לכם. בואו נגיד. קבלו. קבלו את זה. קיור. כאן לא, שם לא נראה. כן, כיסא כביסה. כיסא, תסתכלי כמה כביסה. סתם לא, רואים לך את הטופסים. לא, ראו את זה. לא ראו את זה. לא נורא. אני יכולה למחוק דברים. סתם, את קולטת שזה 3 דקות בינתיים? זה החדר. החדר הכי יפה בעולם. לא החדר. לא בעולם. וואו. זוזי מפה. זוזי. עושה כזה סרטון. לפחות בינתיים. פרקתי את היחסות שעשיתי במידה. זה גם יכול לעשות את זה. וואו, קבלו מה זה יכול לעשות. אוקיי, טוב. ועכשיו זה הופך למיטה. תראו שנייה. זה גם יכול להיפתח. זה יכול להיפתח גם. זה יכול להפוך לעוד מיטה. וואו, תסתכל, גוף שלי. זה לא וואו.
פה זה אלה. וואו. קומדו את זה. יש לנו מדבקות. הם ראו אותם. והנה אני יכול לעשות. יש לו, לא. עכשיו בחדר סגרונים. דקה. ראיתי את אלה. כל דבר אתה מצלם, אה? למה לא? דקה! ועכשיו מי שירשם לערוץ ויעשה לייק יקבל את הדברים האלה.